We paved the way to Tehran, and our pilots over the skies of Tehran will deal blows to the Ayatollah regime that they cannot even imagine. And I can tell you this, we have indications that senior leaders in Iran are already packing their bags. They sense what's coming. הטייסים הנפלאים שלנו מעל טהרן. טהרן בוערת. אבל אנחנו מכוונים לא לאזרחים, אם כי אמרנו להם להתפנות. הם מתפנים. בפינוי המוני. זה קורה עכשיו. אתם לא שומעים את זה, כי האיראנים מסתירים את זה. אבל זה מה שקורה. אבל הם, לעומת זאת, הם תוקפים, מפציצים את האזרחים שלנו. בתמרה, בתל אביב, בראשון לציון, ברחובות, בכל מקום. אנחנו כמובן פועלים אחרת.